טוב, היי חברים, אז קנינו את השוקולד לבובו. אני רוצה שיציעו את הפיסטוק או את הבננה הזה, או את הוורוד של הצמר גפן. מה את רוצה? בא לי את הצמר גפן. אוקיי. כאילו טעמתי. רגע, אני רוצה כבר. לא, אני. לא, אני. למה אין כאן את הפתיחה המקורית המספקת? איך מוצאים את הדבר הזה? אז תראי לי, כי את לא פתחת את זה טוב. פתחתי מצוין. יש כאן שקית. אני רואה היא ורודה. אני כאילו יש לי סבל למיטה בו זמנית. שלום, כמה קשה זה לפתוח את הדבר. תפתחי את השקית. אמא. תסתובבי. לא, אני פותחת עבורה ראשונה. אחי, בא לי את החום. את הבטנים. לא, אל תסתכלי, מיקה. אני לא יכולה שלא. מיקה, נראה לי יצא לנו או את החום או את השוקולד, דובאי. מה זה? אוקיי, בואי נפתח. פליז, אני אוהבת את האם זה יוצא בוטנים אני אהיה שמחה. כי אני אוהבת... תחזיקי רגע, אני הולכת להביא צלחת. אל תפתחי. לפי ריח זה בוטנים. מיקה, לפי דעתי יצא לנו הבוטנים, כי לפי הריח זה הבוטנים. וואי, מה זה הפילטר מוכר הזה? כאילו אני ליצן. פתחת? לא, אבל לפי הריח זה בוטנים. 1,000,000%. זה לא ריח של שוקולד דובאי. תפתחי. איכס. ידעתי. זה בטנים, קחי את זה. טוב, מה לכם יצא? מה? את לראות את הביס? מה זה? לא ממליצות על זה. לא. עכשיו אני תואמת. לא היה. לא, זה לא יוצא.